הפפילומה הינו וירוס נפוץ מאוד המועבר באמצעות מגע מיני, ועלול בחלק מהמקרים לגרום למחלות מין וסרטן מסוגים שונים. אופן הטיפול והצלחתו תלויים באבחון מוקדם של הנשאות, על השיטות למניעת הדבקה בווירוס ואפשרויות הטיפול במחלות שהוא גורם בסרטון שלפניכם. המניעה והטיפול של נגעים של נגיף הפפילומה מתחלקים לשניים, מניעה ראשונית ומניעה שניונית. מניעה ראשונית זה מניעת הדבקה בנגיף. עד לפני כמה שנים הדרך היחידה להימנע מהדבקה הייתה או לא לקיים יחסי מין או להשתמש עם קונדום. קונדום מגן בערך ב-70% מהדבקה, ולכן גם היום הוא מאוד מאוד מומלץ, בעיקר בנערים צעירים ונערות צעירות, שזה מגן עליהם גם מפני מחלות מין אחרות. בשנים האחרונות נוסף חיסון כמניעה ראשונית, כאשר קיימים כיום בשוק שני חיסונים, אחד נגד וירוס 16 ו-18 שגורמים ל-70% ממקרי סרטן צוואר הרחם, החיסון השני נגד וירוס 16 ו-18 וגם נגד וירוס 6 ו-11 שגורמים ל-99% מהיבלות באברי המין. מחקרים באוסטרליה בשנים האחרונות הראו שחיסון נגד ארבעת הזנים 6, 11, 16 ו-18 גרם לירידה של 190% ביבלות של קונדילומה בנערות, גרם לירידה של מעל 50% בנגעים טרום סרטניים בנערות צעירות, וגם גרם לירידה של כמעט 90% בנערים צעירים, כיוון שהם קיימו יחסי מין עם נערות שחוסנו ולכן הם לא נדבקו. מניעה שניונית מתבטאת באבחון נגעים טרום סרטניים בצוואר הרחם, וטיפול בהם על מנת למנוע את התפתחות הסרטן. הטיפולים מתחלקים לטיפול במשחות או בנוזלים, שמטרתם להרוס את הנגעים, או בטיפול בלייזר, חשמל, צריבה או חיתוך בסכין. פגיעה טרום סרטנית בצוואר הרחם מאובחנת בדרך כלל על ידי ביצוע משטח פאפסמיר. במידה ובמשטח מתגלים שינויים טרום סרטניים בתאים, היא תופנה למרפאת צוואר הרחם, שם עושים קולפוסקופיה, שזו בדיקה, הסתכלות עם מיקרוסקופ על צוואר הרחם, לקיחת ביופסיה מאזור שחשוד לפגיעה טרום סרטנית, ובמידה ומתגלית פגיעה טרום סרטנית, אז מבצעים ניתוח של כריתה חלקית של צוואר הרחם, גודל של סנטימטר או סנטימטר וחצי, והטיפול הקל והפשוט הזה מונע את התפתחות הסרטן. נשים שהתפתח אצלן כבר סרטן בצוואר הרחם, צריכות לעבור או ניתוח כריתת רחם, או כיום יש ניתוח של כריתה חלקית רק של צוואר הרחם. תהליכים דומים קורים גם בפי הטבעת וגם בפה ובלוע, כיוון שגם הגידולים הללו נגרמים על ידי נגיף הפפילומה, והתהליכים הטרום סרטנים שקורים באזורים הללו כנראה שהם דומים. מניעה מוחלטת כמעט של הדבקה בנגיף הפפילומה או בזנים שגורמים לחלק גדול ממקרי הסרטן ומקרים של יבלות, ניתן לבצע על ידי חיסון של כל הנערות לפני קיום יחסי מין, וגם של נערים לפני שהתחילו לקיים יחסי מין, ו חובה להקפיד לבצע משטחי פאפסמיר גם בנשים שקיבלו חיסון לפחות פעם בשלוש שנים, כיוון שהוכח שביצוע משטח פאפסמיר פעם בשלוש שנים גם הוא מוריד בערך ב-70% את הראות סרטן צוואר הרחם.